רגל פנימה, רגל הולך לבראון, בראון, לשטשה עם קאטר, עם חמה גדולה מתחת לסלים. בראון, תוך הצבע, הוציא עבירה, יש לו גם שתיים של הפועל אילת. נתקל שם בקולמן, זורק את הכדור בזמן. בראון עם זריקה מהירה, מרקל בראון צל רואינה, הוציא אותו להובר. עכשיו בראון מוותר על הזריקה לטובת חדירה, ובראון עם הקשת, עם הנקודות, עם העבירה, עובר כאן את קולמן פעם שנייה שהוא עושה סל ועבירה על חנן קולמן. מרקל בראון עכשיו פנימה לבראון, מסתובב, מדייק, הפועל חיפה, רגלן, שולדר בראון, ממתין לכדור, עוד מסירה לבראון, כמה פרגון אצל הפועל אלעד. קוב בין שני שחקנים, בחתי, בקלס על הריבאונד, גם הוא מחתי. בראון, פנוי, הוא יזרוק, הוא יקלה.